אני מיכל, היום אני אעשה לכם סקירה של חנות בגדים באינטרנט, כן, איך לא. אז היום בעצם זה יהיה של חברה שקוראים לה 99, וכמו שמה, כן היא, זאת אומרת שכל הפריטים שם הם רק עד 99 שקלים, זאת אומרת זה לא יעלה מ-99, אבל זה כן יהיה מתחת ל-99, וכן, אז בוא נתחיל. אז הם שלחו את זה בעצם בסקית שכתוב 99, וזו סקית ענקית כמו שאתם רואים. אני מאוד אוהבת את זה שהם שמו את זה בסקית, כי קופסה לא כל כך נוח ודי קשה לפתוח, ולפעמים זה כבר בא פתוח מהדואר, אז כן, סקית זה גם נראה לי שזה עטוף הרבה יותר טוב, כי פשוט אני מחזיקה את זה וזה ככה מרגיש. אז בוא נפתח את זה. למי שלא יודע, וואו, קל לפתוח. זה סקית בתוך סקית, אמרתי לכם. בקיצור, 99, לפי מה שבדקתי, יש להם גם אקססוריז, גם תיקים, נעליים, יש להם שם הכל מלא מלא פריטים, זה לא רק בגדים, כמו שאר החנויות בגדים באינטרנט, הם לא שונים. מה שכן, יש להם סטייל שהוא די דומה לטעם שלי, חלק מהדברים שם הם הטעם שלי, חלק לא. אני כמובן בחרתי את מה שהוא הטעם שלי, הם שלחו לי את זה לסקירה, ואני אראה אם אני אהבתי את הסקירה. אז כן, וואו, טוב, זה עטוף ממש טוב. ובואו נראה מאיפה אני מתחילה בעצם. כן, ככה זה כעיקרון נראה, מבפנים. טוב, אני אתחיל עם מה שנראה לי כמו מעטפה. בואו נראה מה בחרתי, אני כבר זוכרת מה בחרתי. וואו, זה בעצם השרשרת הזאתי, שאני חייבת להגיד שיש להם שרשרות גדולות מהממות, שזה בול הדברים שאני אוהבת. זה לגמרי הטעם שלי, כמו שאני אוהבת להגיד. זה בעצם אבנים כאלה שקופות בצבע כסף כזה, והשרשרת עצמה בצבע זהב. ויש לזה גם עגילים מאוד... זה עגילים? לא. אז בואו, זה לא עגילים. טוב, יצאתי סתומה, זה שרשרת, זהו. וכן, אני חושבת שזה יכול להתאים לכל חולצה וסמלה השרשרת הזאת, בייחוד לשחור ולבן, זה יכול להיות ממש ססגוני. הדבר השני שאני רואה פה זה בלייזר קיבוצים, שזה בחרתי את הגוון השחור כדי שיתאים לי להכל. אז בואו נפתק. וואה, יש לזה בד נעים לגמרי. ופה יש כאלה קריות כאלה, כתפיות בצד של הכתפיים. אז זה בעצם בלייזר קטנטן, הוא לא ענק, הוא בעצם כזה בול, נראה מגניב, חטוב כזה בגובה של המותניים. שרוול הוא בעצם באמצע, הוא לא קצר מדי והוא לא ארוך מדי. הדבר השני שאני רואה פה זה שמלת סנגל, סנגל, לא הבנתי. וזה בעצם פרחוני. את האמת שאין לי שום דבר פרחוני בארון, ואמרתי, אני חייבת לנסות לראות. אז ראיתי שם שמלה שדי אהבתי את העיצוב שלה, ואמרתי, וואלה, זה כן משהו שאני אלך איתו. אז איזה יופי, הם שמים דפים כדי לשמור על הטיפול, שיהיה מקופל יפה. יש לזה גם, זה נראה לי ניבד שיפון, וזה מאוד נעים גם. זה בד עדין, אבל גם זה מרגיש כזה שזה איכותי. וזה הטלפון שלי, שוב פעם מצלצל בסרטון. אז הקטע של השמלה הזאת זה שבעצם מקדימה היא, פה יש גומי למי שלא יודע, מקדימה היא קצרה ואז מאחורה היא ארוכה, שזה כאילו סטייל מיוחד של שמלות. והדבר האחרון שאני רואה פה זה התיק שבחרתי, שהסתכלתי עליו ואמרתי, הוא נראה ממש יפה, לפחות בתמונה. אז את האמת שבתמונה הצבעים של התיק, של שחור ולבן, זה נראה הרבה יותר יפה, אבל מקרוב זה פשוט נראה צהוב ושחור כזה דהוי. לא כל כך אהבתי את זה, זה נראה ישן, כאילו אולי זה הסטייל של זה, אני לא יודעת. מה שכן, את האמת שביחד עם הרצועות זה משדרג את זה הרבה יותר, והתיק הזה יכול להיות לי מה זה שימושי. אני לגמרי חיפשתי תיק יד, והסתכלו את הבפנים ואת החמוד זה. כן, אז יש פה תאים, תא קטן ותא גדול, וזה לגמרי, אני אשתמש בזה. וזה תיק צד סיילור, סטיילור, וואטאבר. סך הכל, אני חושבת שאהבתי פה הכל. סך הכל, אהבתי פה הכל. אני
ממש מבסוטה מעצמי, או יותר נכון מבסוטה מהאתר, כי זה באמת נראה יותר טוב ממה שדמיינתי, אז דמיינתי, ממה שציפיתי. אז זהו, מקווה שנהניתם מהסרטון, ושיהיה לכם יום נפלא. לכו תבדקו את 99 בקופסת המידע למטה, אני אשאיר לכם את הכישורים ואת כל החפירות שלי. ושוב פעם הפלאפון שלי עושה רעש, וואי, איזה כיף, אני אתחיל לחפות אותו לסרטונים. אז זהו, ביי!